ובמובות של המחלה הממארת שהחלה באוצלו, וכי הגיעה העת לדבר על זכויותינו ועל צדק היסטורי. כתבנו בשטחים אופיר ברק מוסר כי ראשי מועצת יש"ע צפויים לפרק הערב את אוהל המחאה ויחליטו על המשך צעדיהם על פי תוצאות הפסגה בניו יורק. הממונה על ההסברה בממשלה הפלסטינית, רסאן חטיב, אומר כי הפלסטינים מאוכזבים משום שהוזמנו להשתתף בפגישה המשולשת בלי לחייב את ישראל להקפיא את הבנייה וההתנחלויות. בדבריו יש הטוענים כעת כי נתניהו וישראל הם הנהנים היחידים מן הפגישה, משום שהם הוכיחו שאפשר להמשיך במגעים המדיניים בלי לשנות את מדיניות ההתנחלות. בדבריו של רסאן חטיב ברז בריאיון לרדיו סאווה הביאה קשרת כל ישראל מירה עזיז. הוערך על יום שישי מעצרו של תושב מזרח ירושלים החשוד שהתעלל במשך חודשים משתי בנותיו, בת 10 ובת 12. על פי החשד הוא חשמל אותם בעת שרחצו באמבטיה והיכה אותם במקל. לשתיים נגרמו חבלות וגוליות והן טופלו בבית החולים הדסה עין כרם. האב בשנות ה-30 בחייו הודה בחקירתו כי היכה את בנותיו, אך יכחיש כי חשמל אותם. המתחל בפרטי החוץ נקנה שגם הדולר בשליש האחוז לעומת השקל, ושערו היציג 3.72 שקלים ו-9 אגורות. האירו התחזק ב-6 אחוז, ושערו היציג 5.51 שקלים ו-78 אגורות. בבורסה בתל אביב הסתיים המסחר בעליות שערים ניכרות. מדד 25 עלה ב-1.8%, מדד 100 עלה ב-1.3%, ומדד 10 עלה ב-2%. רויה שמצפון מערב טורקיה חטפו ארכיאולוגים את שרידיהם של בני זוג שמתו ככל הנראה בתקופת המלחמה המיתולוגית המתוארת באיליאדה של המשורר היווני הומרוס. ראש צוות החוקרים מאוניברסיטת טובינגן שבגרמניה אמר כי שרידי הגופות משנת 1200 לפני הספירה נמצאו ליד קו הגנה שנבנה בתוך העיר. הגילוי מחזק את הסברה כי חלקה התחתון של טרויה היה גדול משסברו בעבר. טרויה העתיקה השוכנת ליד מיתר הדרדנלים, לא הרחק מאיסטנבול, נחשפה במאה ה-19. עשרות אלפי מבקרים פותחים את אתר החקירות בכל שנה, וחזות בין השאר בהעתק ענקי של סוס העט, שבו על פי האגדה השתמשו היוונים כדי לכבוש את טרויה. את חדשות אחר הצהריים עברו רון נסיאל וקרים גרודן. התחזית מיד. סטודנטים מצטרפים לדיסקונט ונהנים מהלוואות בתנאים הכי טובים לסטודנטים. פרטים באתר דיסקונט מסכימים. מחר יהיה נאה ביום חמישי עליית עלה הטמפרטורות ויחידה בלחות בעיקר בערים ובפנים הארץ. ביום שישי ושבת עוד חממות קלה. מידות החום החדויות מירושלים 17 מעלות בלילה עד 28 מעלות מחר לצהריים. בתל אביב מ-20 עד 29, בנצרת מ-17 עד 29, בחיפה מ-20 עד 31, בערי הגליל מ-15 עד 26, בגולן מ-16 עד 29, סביב הכנרת מ-22 עד 32, בקצת.